שירן אלבז, פרמדיק במד"א, עזב את משפחתו ונשאר בשלומי יחד עם כוחות ההצלה שנמצאים בכוננות C בצפון כשנה. בוקר טוב. אהלן, בוקר טוב. שירן, איך אתה בשלומי? הכל ביחד, גם להיות פרמדיק, גם להיות במקרים קשים, גם להתרחק מהמשפחה. גם להיות בתוך אזעקות יום וליל. יותר מדי לקחת על עצמך. מה נעשה? כוח התפקיד. כן, מה עם המשפחה שעזבת אותה, שהם לא נמצאים איתך? איפה, לאן הם פונו? אז אשתי והילדה בעצם עשו חג אצל אמא שלה בשמחת תורה הקודם. איפה? במושב אליקים, ליד יוקנעם. אוקיי. ומאז הם שם. לא חזרו לבית, לא נכנסו לשלומי. ואתה בשלומי. כן, גם עכשיו, כן. ועודנו מדברים, אני פה בבית, אני אחרי משמרת לילה, ועדיין בכוננות. יושב בבית, מחכים לראות. היה לנו קצת בבוקר אקשן בנהריה. כן, נכון. עם הכתב"ם. ותגיד לי, באיזה יום אין אקשן בנהריה? לפי מה שהבנתי, כל יום יש אקשן בנהריה. נהריה, שלומי, בכל הגליל המערבי, גם יותר דרומה, אבל מה שקשור אלינו למרחב שלנו זה כל הגליל המערבי בעצם. וכן, אין שקט. שירן, אני יודע שאתה מטפל בפצועים תוך כדי שיש אזעקות והירוטים מעל ראשך, אני צודק? היו מספר מקרים כאלה, אין ספק, כן. גם זה היה לנו, באמת היה לנו מגוון של דברים שאני לא זוכר. אני עובד במד"א 14 שנה, המלחמה הזאתי, באמת דברים שלא חוויתי אף פעם. למשל, תן לי עוד סיפורים שלא חווית. סיפור מטורף. הייתי בכפר אצלנו שהוא מפונה, היה שם אירוע של כתב"מים וירי, וממש טיפלנו שם בפצועים תחת אש. אזעקות, חיילים רצים, ירי באוויר. וואו. וטיפלנו שם באנשים תוך כדי, מסתתרים, קמים, עוד אזעקה, שוכבים. המדהים הוא שבעצם אשתך במוקד, והיא מזניקה אותך. כי אני כל הזמן אמרתי, טוב, בטח תכף אשתו תגיד לו, שומע, בוא, תירגע ובוא לי. לא, זה בסדר, גם אשתי מזניקה אותי לדברים אחרים, אבל. לא כמו שאתה. היא מזניקה אותי להביא את הילדים, להוריד את הפח. אבל זה לא מסוכן, אצלך זה יותר מסוכן. אז כן, זה קצת הזוי, ואנחנו לפעמים אפילו גם צוחקים בזה בעבודה. בסוף היא יושבת במוקד, מזניקה אותי. היא גם מאמין, מקווה מאוד שהיא גם מפחדת לפעמים עליי. בטוח. איפה שהיא שולחת אותי. אבל כן, זה המציאות. היא במוקד, אני בשטח, עובדים ביחד. ובין המוקד לבין זה גם מטפלת בילדה שלנו, שכבר נכנסה למסגרת. עושה במסגרת כבר שנה. כן, רואים אותה כאן. שם, אבל צריכה. יש תמונות של אשתך ושל הילדה שלכם, ואני שואל אותך באמת, שירן, ככה מעומק הלב, אתה לא קצת חושש בכל זאת? גם המקצוע הוא לא פשוט, אבל עוד בתקופה הזאת, עם כל מה שקורה בצפון, שכמו שאתה אומר, אין יום בלי אקשן כזה, זה מפחיד. כן, אז קודם כל חוששים בטוח. היום בתור גם אבא אני חושש יותר, כי בסוף, אתה יודע, יש לי ילדה בבית ש... נכון. רוצה שאבא שלה יחזור בריא ושלם. בצדק. אבל מצד שני, זו העבודה שבחרתי בה, אני אוהב את העבודה, אני אוהב את המקצוע, ובסוף אני בא לעזור לאנשים, אז אני מסתכל על זה מהצד הזה פשוט. ואתה אומר שהשנה האחרונה לא דומה בשום אופן לשום שנה שהייתה לך בכל השנים שאתה עובד כפרמדיק. לא זוכר דברים כאלה. גם עצם העובדה שאני מפונה ואני רחוק מהמשפחה, וגם העניין ש... אתה יודע, הנה, כמו היום בבוקר, אזעקות, אתמול בדרך לעבודה למשמרת, תפסתי אזעקות, נכנסתי מתחת לאיזה תעלה פה בשלומי. זה היה מציאות הזויה. ממש. וואו. תשמע, אבל יוקנעם ושלומי זה לא כל כך רחוק, אפשר לקפוץ לבקר ולחזור, לא? זה אמנם 50 דקות, אבל מצד שני יש לי מחויבות כלפי הגזרה שלי, כאילו אני אחראי פה לגזרה, אז אני לא יכול לצאת, אני יוצא אולי פעם בשבוע, ואז מישהו מגבה אותי גם. כי בסוף צריך שיהיה פה מישהו שיהיה אחראי וגם ידאג לצוותים שיוצאים לאירועים. מה, ואין לכם עתודות של מחליפים באמת, שאנשים יכולים... לא, יש אנשים, אבל אני מדבר על הפן הניהולי. מישהו שמפקד על הזירות. כן, הוא המפקד על זה. וואו. שמע, לקחת לך וואחד משימה, אבל מה היינו עושים בלעדיך? בדיוק, צריך עוד כמוך, וישר כוח גדול. כמוני יש עוד הרבה, ובאמת צריך להגיד לכולם תודה. לכל כוחות הביטחון, המשטרה, כב"א, צבא, רשויות, כולם. כולם מגויסים ועושים דברים. וגם האזרחים. והמחזות שאתה רואה, הם לא פשוטים כמובן, ובטח הם משפיעים גם על החיים, כי רואים אנשים במצבים לא קלים, אבל אני מבין שאתה כבר מנוסה בזה, אבל תמיד יש... הלב תמיד נבהל מחדש. כן.
אני רוצה ש... אני בטוחה. שירן, אני רוצה שתנצל את הרגע הזה ותמסור איזה דש מרגש לאשתך, לילדה, שאולי צופות בנו. צודקת, אשתי. אנחנו ככה כל היום בווידאו, אבל בלי קשר, באמת, תודה. אחי, קודם כל תודה זה לאשתי, שהיא מצליחה קודם כל לשרוד את זה, לטפל בילדה לבד, כבר שנה, אם זה, תראה, גם אין לה את הפרטיות שלה. גר אצל אמא שלה, אז באמת תודה רבה על הכל. וכמובן, נשיקות לבת שלי. אין עליך. אהבת חיי. אשריך, שירן, תודה רבה שדיברת איתנו, ותודה רבה על כל מה שאתה עושה, וכמובן, תשמור על עצמך. והכי חשוב, באמת, שקווה שבקרוב כל החטופים יחזרו, רפואה שלמה, לכל הפצועים, שהחיילים יחזרו בשלום, ושהמפונים יחזרו לביתם, כל אשתי לילדה. בדיוק, אמן. תודה רבה. תודה רבה. כל הכבוד. תודה שדיברת איתנו.